מנהלי מתחמים שלום, הסרטון הזה בשבילכם. אנחנו נעסוק בכיוון תחינת פולי הקפה על מנת להוציא את שלל משקאות הקפה עם האספרסו הטוב ביותר. בשביל לעשות זאת אנחנו צריכים להכיר את המטחנה. המטחנה שלנו, בין אם היא גדולה לבין אם היא קטנה, אפילו יש עם מטחנה שונה, הם עובדים בעיקרון על אותו רעיון. למעלה תמיד יהיה לנו את התוף פולים, קטן, גדול, תמיד הוא יהיה שקוף. התוף פולים בעצם מכיל את פולי הקפה. פולי הקפה נכנסים לתוך המטחנה, כשבתוך המטחנה יש לנו שני להבים, שני גלגלים עם להבי סכינים, כשבסיבוב שלהם, בזמן השניות שהן יורדות על הצג, הסכינים האלה תוכנים את פולי הקפה לתחינה גסה או תחינה דקה, בהתאם למה שאנחנו רוצים, ועל כך אני ארחיב בהמשך. יש לנו את הכפתור הכסוף שנמצא בדרך כלל למעלה, איתו אנחנו מעבירים בעצם בין מנת קפה כפולה למנת קפה יחידה. יש לנו את הפתח שממנו יוצא הקפה הטחון, ויש לנו את האזור שאנחנו שמים את הידית, מניחים את הידית בעצם, בין אם יש לי מחזיק לידית או לא, הידית יושבת תמיד על המשטח שנמצא מתחת לפתח תחינת הקפה. על מנת לדעת איך לכוון את התחינה, אנחנו קודם כל לוקחים ראש כפול, בודקים את הזרימה של האספרסו, ולפי הזרימה אנחנו יודעים אם אנחנו צריכים לכוון את התחינה לדק יותר או עבה יותר. אוקיי? בואו נראה. אנחנו ניקח את הראש הכפול, נשים את מנה הכפולה של הקפה במטחנה. נהדק את הקפה טוב טוב. אגב, איך אנחנו יודעים שכמות הקפה מספיקה? בכל מסננת יש תעלה קטנה כזאת, קו פס למעלה. אם הקפה אחרי ההידוק מגיע עד לקו, זה אומר שיש לנו כמות קפה טובה. אם הוא רחוק מהקו כלפי מטה, זה אומר שאין לנו מספיק קפה. אם הוא מעל הקו, זה אומר שיש לנו יותר מדי קפה. אז במקרה הזה זה עד הקו, ולכן אנחנו יכולים לדעת שכמות הקפה היא טובה, אבל עדיין אנחנו צריכים לבדוק את זרימת הקפה. זרימת קפה תקינה נקראת זנב עכבר, בואו נראה ביחד. אני בעצם מורידה 2 אספרסו קצר, ואנחנו מסתכלים על הזרימה מהשנייה הראשונה. אנחנו רואים שזה יורד בצורה חלקה, עם הקרמה מהשנייה הראשונה, אנחנו רואים בעצם את הצבעוניות, וזה מעיד לנו על זרימת אספרסו תקינה. כמו שאמרתי, זה נקרא זנב עכבר, זו הזרימה התקינה. יש לי פה עוד מטחנה, אנחנו נראה את הזרימה מהמטחנה השנייה, ונבין אם אנחנו צריכים לכוון. אני מוציאה את הידית, מכינה קפה נוסף. שוב, מהדקת. במקרה הזה אנחנו נראה שהקפה אחרי ההידוק מגיע מתחת לקו, לתעלה העליונה של המסננת, מה שמעיד לי על כמות קפה שחסרה פה, זאת אומרת כמות הקפה פה היא קטנה מדי, אבל בואו נראה את זה בזרימה. הזרימה תמיד נותנת לנו גושפנקה, האם הזרימה של הקפה טובה או לא. גם פה אני מורידה 2 אספרסו קצר, ואנחנו יכולים לראות שהזרימה פה היא הרבה יותר מהירה, כמעט אין קרמה, הקרמה בסוף תהיה מאוד מאוד דלוחה ותיעלם נורא מהר, ושימו לב זה גם נגמר הרבה יותר מהר. האספרסו הכפול הקצר יסתיים הרבה לפני הזמן. אז איך בעצם אנחנו מכוונים את המטחנה? אם הזרימה הייתה מהירה מדי, אוקיי? אנחנו רואים שהזרימה מאוד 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 מהירה ואין כמעט קרמה, אנחנו בעצם צריכים לכוון את המטחנה לתחינת קפה דקה יותר. איך אנחנו יודעים לאיזה צד? על כל מטחנה, לא משנה איזה סוג מטחנה, יש 2 מילים, גרוס ופיין, עם חצים. כשרשום לי גרוס הכוונה לתחינה עבה יותר, כשרשום לי פיין הכוונה לתחינה דקה יותר. אם הזרימה מהירה, זה אומר שהתחינה גסה מאוד. המים מצליחים לעבור מאוד מאוד מהר בין הקפה הטחון, ולכן אני צריכה לסובב את הגלגל לכיוון פיין, לכיוון התחינה הדקה יותר. איך אני עושה את זה? יש לי פה 2 סוגי מטחנות, ולכן יש לי 2 פעולות שאני יכולה לעשות. אם זה המטחנה הראשונה שיש לי בורג מאחורה, אנחנו פשוט מסובבים את הבורג משני הצדדים, ושמים לב שהגלגל מסתובב לכיוון המילה פיין, ולא לכיוון המילה גרוס. כמה סיבובים אתם בטח שואלים. אז לגבי הדבר הזה מאוד מאוד חשוב להיות עדינים. אנחנו לא נעשה 30 סיבובים, אנחנו נפעל בקבוצות של 5 סיבובים כל פעם. לפעמים אנחנו נצטרך לעשות
כמה קבוצות שנגיע אפילו ל-20 סיבובים, לפעמים אפילו 5 האלה יספיקו. כמובן שאפשר לעשות פחות מ5 וגם יותר מ5 שזה לא יגיע ל10. אבל זה הקבוצות הראשונות שאנחנו נתנהל איתן. במידה ואנחנו עובדים עם המטחנה השנייה, יש לנו צ'ופצ'יק במטחנה שמחזיק את גלגל השיניים, את הגלגל הזה מלזוז, ולכן אנחנו נצטרך ללחוץ עליו, ועם היד השנייה לסובב את הגלגל באופן ידני, שוב גם פה לכיוון המילה פיין, בעצם לתחינה דקה יותר, וגם פה איך נסובב וכמה נסובב. אז אם תראו בגלגל שיניים יש קווים, אוקיי? אז אנחנו נסובב, נתביית על איזשהו מספר אחד, נראה איפה הוא נמצא, ונסובב את הגלגל שיניים כך שנזוז בערך 5 קווים. 5 קווים ימינה או 5 קווים שמאלה, תלוי לאיזה כיוון אנחנו רוצים לסובב, וככה אנחנו נעבוד. זה קצת ניסוי וטעייה, אבל ברגע שנעשה את זה באופן קבוע, אנחנו נדע לשלוט בזה ברמה מאוד מאוד טובה. במקרה הזה אמרנו, אנחנו מסובבים את המטחנה, את הגלגל השיניים לכיוון המילה פיין, בעצם בערך 5 קווים, ואני עכשיו רוצה להכין קפה. עכשיו, יש פה שאריות של קפה טחון, ולכן אנחנו נוריד שאריות קודם לפח, ואז נמשיך. מה הכוונה? אני לוחצת על ראש יחיד, מורידה קפה עם שאריות של הקפה הטחון הקודם, זורקת אותו, ולוחצת על מנה כפולה של קפה, ובעצם מורידה את הקפה המתאים לראש הכפול. אני מהדקת את הקפה, ומורידה שוב את האספרסו. אנחנו רואים שהזרימה כבר יותר איטית, אבל עדיין לא מספיק. עכשיו, בגלל שהקפה לא מגיע לפס העליון למעלה, אני לא רק צריכה לכוון את התחינה, אני גם צריכה להוסיף כמות קפה. איך אנחנו עושים את זה? באותו אופן כמעט בכל המטחנות, לחיצה ארוכה על הכפתור הכסוף, עד שאנחנו רואים את הציור של ההגדרות בצד ימין, ואז אני מסובבת את הכפתור הכסוף לכיוון המנה הכפולה, לוחצת לחיצה קצרה, זה צובע את זה בלבן, ואז אני מסובבת, בעצם מעלה או מורידה את השניות שרשומות לי פה, בהתאם למה שאני רוצה. אם אני רוצה להגדיל את כמות הקפה, מה שפה אני באמת רוצה, כי הקפה לא מגיע לקו העליון כמו שצריך, הוא רחוק ממנו, אני בעצם, אם זה היה על 7, אני אוסיף שנייה אחת לכיוון 8. אז אני מסובבת כמה סיבובים שצריך, עד שזה מגיע ל8, לוחצת לחיצה קצרה, הוא בעצם שומר לי את השינוי הזה, ומסובבת עד שאני מגיעה למילה אקזיט. בעצם אני יוצאת מהכיוון, ואני עושה את אותה פעולה שוב. מבחינה עם הידית הכפולה. עכשיו פה, בגלל שפה לא שינינו כיוון תחינה, אלא רק כמות קפה, אין לי צורך לזרוק קפה לפח. אנחנו פשוט מורידים את המנה הרצויה. אוקיי, מעתקים. ואנחנו יכולים לראות שזה הרבה יותר קרוב לקו, ורוב הסיכויים שזה ישפר לנו את הזרימה של האספרסו. אוקיי, רואים את הזרימה הרבה יותר איטית, עם קרמה מההתחלה. גם אם אני צריכה עוד לכוון אותה בשביל להיות יותר מדויקת, הפעם הכיוונים שלי יהיו הרבה יותר עדינים. מה הכוונה? אם אני צריכה לשנות את הגלגל שיניים עוד קצת לכיוון תחינה דקה יותר למילה פיין, אוקיי? אז הפעם אני לא יזיז בחמש קווים, אני אזיז את זה בעוד 2-3 קווים. ואם אני צריכה להעלות את הכמות קפה עוד קצת, הפעם אני לא יעלה בשנייה, אלא במאיות השנייה. זאת אומרת, אם הגעתי מקודם מ7 ל8, הפעם אני אעלה ל8:30. אוקיי, בואו ננסה. לחיצה ארוכה, אני מזכירה, משנה את הגלגל שיניים לכפול, לוחצת לחיצה קצרה, זה צובע את זה בלבן, מעלה את השניות, את מאיות השנייה עד ל8:30, לוחצת לחיצה קצרה, ומסובבת עד שאני מגיעה למילה אקזיט, ושוב לוחצת לחיצה קצרה. אגב, אנחנו כבר רואים בכוס האספרסו שהאספרסו עם קרמה הרבה יותר רבה, צבעונית, הרבה יותר כהה. שוב מהדקת ומורידה עוד אספרסו. אוקיי, ועכשיו אנחנו רואים שהזרימה עדינה עם הרבה קרמה, ובעצם הגעתי לזרימה טובה. גם תיקנתי את התחינה עם הגלגל שיניים וגם את כמות הקפה בהתאם.
אז ראינו בעצם מה אנחנו עושים כשהזרימה מהירה מדי. מה קורה כשהזרימה איטית מדי והקפה מטפטף וכמעט לא יוצא וגם יוצא שרוף? אנחנו עובדים על אותו עיקרון, רק הפוך. אנחנו מכוונים את התחינה לגרוס, לכיוון הגס יותר, אנחנו בעצם צריכים לפתוח את הפולים כדי שהמים יזרמו יותר מהר. ומבחינת שניות, אם כמות הקפה היא גדולה מדי, היא מעבר לקו שנמצא בחלק העליון של המסננת, אנחנו צריכים להוריד את השניות. אוקיי, אז אם היינו ב-8:30, אז אנחנו נרד ל-8 או 7.5 או 7, כמו שאמרתי, זה ממש על אותו עיקרון. אוקיי, מאוד חשוב לזכור. כיוון תחינה זה ניסוי וטעייה. לא על ההתחלה אנחנו נצליח ממש לכוון את זה, אבל אנחנו קודם כל נדאג שהאספרסו אצלנו בתחנה יצא הכי טוב שיש. אני כן יכולה להגיד שהבדיקה הזאת, בעצם האחריות שלכם כמנהלי מתחמים, היא לוודא את זרימת האספרסו באופן יומי. אתם כל יום נמצאים בתחנה, חשוב לבדוק את זה, גם מי שלא שותה קפה. העיקר שיראה בעין שלו שזרימת האספרסו תקינה, שהקפה אחרי ההידוק מגיע טיפה מתחת לפס העליון של המסננת, ועוד פרמטר אחד שלא הזכרתי קודם ויכול להעיד לכם על תחינה טובה או לא, זה הקפה שרוף. כשאנחנו מוציאים קפה שרוף לתוך מגירת הקפה, אם הוא יוצא כמו עוגייה שלמה, זה אומר שהכמות קפה והתחינה, רוב הסיכויים יהיו מצוינים. אם זה יוצא לי בצורה מפוררת או בוצית, זה אומר שכמות הקפה לא מספיק טובה והתחינה לא מדויקת. אוקיי? מי שמתקשה יכול להיעזר במנהל האזור שלו. אם הם צריכים, הם גם יפנו אליי. מקווה שנהנתם, שיהיה לכם בהצלחה.